שלום חבר'ה, היום אני רוצה להראות לכם משהו מגניב. יש לנו רמקול של חברת שלם סיסטמס, וזה המצאה ישראלית, ורמקול עם צליל הכי נקי, ובגודל שלו היום זה נחשב כרמקול הכי איכותי. אתם תכף תראו ותשמעו גם את זה. הרמקול קטן מאוד, הוא בקלות אפשר לאחסן אותו גם בתיק, הוא מחליף גם את הסטריאו סיסטם שיש לכם בבית, כאילו מערכת סטריאו אתם יכולים לזרוק. מכיוון שהרמקול עצמו עשוי מאלומיניום, הוא יכול ליפול, ואגב הוא גם צבוע בצורה כזאת שגם אם יש שריטות אז פשוט לא רואים אותם. הוא מגיע עם שתי סוללות ליתיום, כמו במכשיר סלולרי נוקיה, כפי שאתם רואים זה שתי סוללות. כל סוללה אנחנו מטעינים אותה בצורה מקסימלית תוך 1.5 שעות, ומחזיקה 7 שעות כל אחת, זאת אומרת שבערך 14 שעות אתם יכולים ליהנות מהמוזיקה. לא צריך, אם אתם נמצאים בחוף הים או למשל איפשהו ביער, לא צריך להביא אוטו, זה למעשה מחליף לכם הכל. אפשר לחבר את זה לאייפוד, אפשר לחבר גם למכשיר סלולרי, כל מכשיר סלולרי שיש לו כניסה כזאת. ובגדול יש אפשרות להשתמש בדיסק און קיי שיש לכם פה, אתם תכף תשמעו איך זה עובד. שנייה. בקלות זה גם יוצא. אגב, בפנים יש אופציה וחריץ, אפשר להכניס SD card, זאת אומרת שיש זיכרון קטן שאפשר גם כן להכניס, וזה כל הזמן יהיה בפנים, המוזיקה שאתם אוהבים. כפי שאתם רואים, יש פה מיקרו SD, יש לנו רדיו, זה מכשיר שיכול להשתמש גם כרדיו. עם לחצה אחת, 5 שניות, הוא מגיע בשלושה צבעים, ורוד, כחול ושחור, ויחד עם זאת אתם מקבלים גם שקית מאוד מאוד נוחה ואיכותית, שגם כן מגיע מאיתנו כמתנה. והכי חשוב, אתם יכולים להשתמש בזה בכל מקום. אתם יכולים להתאמן יחד עם הדבר הזה, אתם יכולים להקשיב לכל מיני מוזיקה, אתם יכולים לעשות ארוחה רומנטית איפשהו בחוף הים. והכי חשוב, מי שפותח את הקופסה הזאת מחכה לו הפתעה. ומה זה ההפתעה הזאת? זה הסוד הקטן שלנו. תהנו.